שמע את עצמי פעמיים. כנל, נל, נל. איפה אתם הולכים? לטריין, בראדר. אה, אנחנו לבד פה. איזה כיף. בדד. לא, לא. לא, תודה. איפה בב? אתה חייב לסדר את האוזניות שלך. למה ירד לי חיים עכשיו? אני לא הבנתי. יו, למה אני שומע פעמיים? משתגע. הבאתי לכם שחקן ברמה שלכם. אה? קורא לנו נובים. מי, לנוש? אילנוש ברמה? אילנוש ברמה שלכם, כן. לא! אין לי מקום. טוב, אני שם סנסור צד שני. אין פה לוט. פה אין לוט. עוד פעם אני מקבל נצנצים. מה אתה עושה שאתה מקבל את זה? לא יודע, שם סקופ 4, לא זוכר. ריפלקס טוב. אני לא יודע אם הזמן שקיק או לא. אני לא יודע. מי פתח ארגז? I am. מה? יש שם משהו מעניין בשבילי? אה, לא, לא. טוב, תודה בכל זאת. בוא, יש שיפצורים, אתה רוצה? כן. מה קרה, בב? תהיה רגוע. במחולות, אחי, אתה קולט? די, מה כוונת הולו הזה? תביא, תביא לי הולו. היא למטה, פה ב... בסים. עומר? איפה השפצורים? ליד הארגז. אני שואל, איפה הארגז? לפנים? תוך הבית, הגדול. מה השיפצורים? אני גם צריך שיפצורים. יש שם הרבה. באמת היה פה ארגז ולא ראיתי אותו ונחתי בתוך הבית. אתה עם קורדיט? יאללה, אני התקדמתי. אם אתם רואים קורדיט, תגידו. הייתם פה. בב, תנמיך אותי, אני לא יכול לשמוע אותי. היי מלא, אני בא לקחת, חבר. זרקתי SDM. יש צלף למעלה? 328? הופה. מה קורה פה?
מת ישר, מה זה? מה עובר עליו? נראה שהוא ברח. הוא עמד במקום, הוא לא זז, הוא פשוט ירה עליי. איזה נשקים אתה אומר? רמפארד וסוויץ' פלייט. ו? קושקה. אין פה כלום, אה? זהו, מי זה? יש פה רחם מאחורה. חכה לו. לא, המשך. לא, תקי שם שחקן. זרקתי סוויץ' בלייד אם אתם רוצים. אני לא יודע מה אתה מדבר. יש רק טוב מקרוב. בא, בא לך רכב כל שנייה, אתה שם לב? איפה הוא? הנה הוא, עלה, עלה לגבעה, עלה לגבעה. אתה עם בריקד שלו? או מש מים? מש מים, בריקד, מה שאתה רוצה. יש פה טראומה בוק פה. יש פה רימון ירוק. טראומה. אני מרמור אחד עדיין, יאללה. נראה לי רק אחד יומר. ארמור 2 פה בוקה. למה אתה מסמן? חבר שלנו יגנוב. אחד יומר. עוד ארמור 2, בואו קח. קחתי. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. מה עם הפייר אין רנג'? הנה בכחול, נראה למעלה שתי אנשים. ליד הסלע, 263. עומר עוד פעם? נכנסו לבפנים. אה, בכחול? נכנסו. כן, כן. אתה רוצה לתקוף את הכחול מימין? לא נכנסו, אחד הלך שמאלה, אחד הולך שמאלה. פו! הופה, מהצד, מהצד. מהפיירינג. לתקוף ימינה? מה אתם אומרים? בטח יצילו אותו שם. בוא לכחול, עומר, בוא. אני בורח. מה בורח? באתי קדימה, מה אתם מפגרים? אני בא, אני בא. יאללה, בוא לכחול, בוא לכחול. בוא אלה צליפות. אימא לך. איפה אתה? יורים עליך? זינו אותי מצד אחר, אחי. מצד... אני בא, אני בא. הנה, אני רואה את הבן זמן. טוב, אני לבד פה. אני שמתי סנסור, הם גם שמו, אבל... אני לבד בינתיים פה באמצע סלע. איך לא פגע? איך לא פגע בשרמוט? איפה הוא? בבא, אני עושה בק. הופה, הופה, ראיתי. בסנסור, אחי, בסנסור, יש מישהו. וואו, זה מהצד, עם מלא, זה טליפה. ברכב הזה, איפה הוא? מאחורה, מאחורה. הוא פה, פה, פה. אוי! הוא לידך, בב, דייר. גדול. עוד אחד, עוד אחד! אין לו חיים! אוי! לא! אוי אוי! אני בלי הילים, אני בלי הילים. יש אחד ליד הסלע ברחוק. איפה הבן זונה שרקתי פה? כולם מתו? הופה! אני חייב הילים, בסלע, בסלע. אני חייב הילים. רגע. יש פה עוד אחד, יש פה עוד אחד, אני חייב הילים, אבל נו. יש פה, עזבו את הלוט רגע, יש פה אנשים. מי עושה לוט? דרגתי. איפה אתה? לא תודה בו. איפה הוא, בב? הוא בתוך הבית, בתוך הבית. אה, הוא מתחתי? יש עוד מישהו נכנס לסנסור, עוד מישהו בסנסור. כן, בצד ימין. הרגתי, הנה ראית את הקונקשן? הקונקשן. הרגתי את שוט. זה היה יפה.
נט קול, סופליי דרופ אינקומינג. לא להתייחס, זה אני עם הרכב. נעלה חיים רגע ויחזור לרכב. יש למישהו סנסור להדביק עליי אולי? לא. וואי, אני חייב סנסור לבדוק אם יש אנשים בבתים פה. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. לא נח. הופה, צלפים. אני רואה צלף בשמאל. 200, 200. פגעתי בו, פעם אחת. ב-200? לא 200, סליחה, 280. רחוק? הנה הוריד אחד לנוג. יאל, זהר שם, יאל. דרסתי שתיים? אה לא, דרסתי אחד. וואי, כמעט השני. יו, דרסתי אותו והוא לא מת. חפו, חפו, חפו. וואו, וואו, אין לי חיים. יש פה מישהו ליד. מתו? מתו כולם? לא, לא נראה לי, לא נראה לי. ירו עליי מהצד פה. בוא נראה. כן. היי, קורדית. מה זרקתי לי פה? זה? פורגריפ זרקתי לי. שמע, אני חולה להיות עם הרכב, חולה. מה זה, יש פה רכב אחר, יש פה רכב אחר, דארו. הוא ברח, הוא ברח. פחדן. אנחנו בזון, בבי. מי זה כחול? עומר, אותך הורידו וניצלת? כן, היה לי שש חיים, אבל... אוי. יש פה קורדית, אני אקח. יש לי לאגים. אני אומר סנסור עליי ויאללה טרור. מה, יש לך סנסור? הוא יצא, בואו קחו את התיק שלו. מה? בן זונה, מה היה לו? יש לו צלף, יש לו קושקה. קח סנסור אם יש. לא מבין, כמה זמן אתם עושים לוט? כמה זמן? שתיים כבר, שתיים, כזה לוט. כמה זמן אתם עושים לוט? צריך מגזין. Be advised. Further collapse expected. Relocate to safe zone. למה הוא יצא? אה, ברכב, ברכב, ברכב! איפה? מולי, לידי. מה? הנה, הוא יצא מהזון. הוא עוד פה, חכה. יש אנשים פה בהר. Supply drop incoming. יש לכם סנסור באב? אין לי. כן, כן, סתם.
לא, אתה רוצה לשים לי על הרכב? כן, כן. לצאת סיבוב? מה, מה? הם בטח באסטה. בדיוק שבבתים למטה. אני רואה את הרכב הצהוב. נפלתי. הרגתי אותו, הוא היה לבד. נפלתי מהרכב. זה היה ריאל. תבוא, תבוא לכיוון, תבוא לכיוון. אני מפחד. אל תלך לבד. איפה זה עם הרכב פה היה? הולך ימינה. כן, אני רואה בסטייט. יאו! אין סונה, פתחתי אותו. שתנו אין עליו. מישהו בבריקייד שלי מת, מישהו מת מהבריקייד שלי, בואו לבריקייד. איפה שהיינו מקודם? הוא מציל אותו, אני רואה אותו. בוא. איפה זה היה? לא רכב. הוא סמק, מת לי מישהו מהבריקייד והצילו אותו, נו. איפה שמת את זה? שם, איפה שעשינו לוט מקודם, איפה שהרגתם את האלה. וגם הזה שהורדתי אותו בעצם מציאו אותו, זה סמק. שם אני הורג אנשים, נקיד. הנה פה, עליי. מה, איך אחי? תראה כמה הריתי עליו. תראה כבר עליהם, תהרוג אותם אחי. הוא קופץ שם, הוא קופץ, עומר תהרוג אותו, בבקשה עומר, בבקשה. תתחיל לראות כבר. הנה, הוא הורג אותו. חכה עומר, לא למות. סיימת אותם, את כולם? כן. יופי. הם היו וואן שוט אחי, אני לא יודע למה לא הרית עד ש... מה פתאום, חורתי מישהו עכשיו עם ארמור 3 פה. שעתיים חורתי אותו. יש פה עדיין סנסור. לא, הוא צריך להתפוצץ עכשיו. יש פה אוטלו, בואו קחו. נראה לי יישאר עם ה... לקחת האוטלו או שלהישאר עם ה-APR? תבדקו אם יש להם סנסורים. איפה האוטלו? אני אקח במקום... לא, אני לקחתי את האוטלו, זרקתי קושקה. אוי. אוי, אני צריך רימונים. טוב. אין פה כלום, אמא שלה. יש פה רימונים, יש פה הרבה. יצא כבר מאזן. בוא נעלה לכיוון ההר שמאלה, בואו, בב. בוא. בוא, אני צריך 9 מילימטר. הם בטח יצאו מהאסטייט, הם היו באסטייט, הם באו מהאסטייט עכשיו לזון. בוא נחכה להם פה בגבעה, הבא. הנה, מולנו. בן זונה. בן של זונה. הוא לא לבד. בן זונה, הוריד לי את כל החיים. הנה, למעלה. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Wait, let's see. Mats. Mats, 70. Are you level? Gam, daro. Here. Yalla. עוד אחד מאמין? זה לבד, זה בא. אנחנו כולם אחד על השני, יאללה. עלו חיים. ארבע עשרה מטקיט יש לי?
אימא, לאיזה קבוצה. תודה רבה. תודה רבה. איזה קבוצה אנחנו, וואו. משחק ראשון. Let's get it.